שלום, אני ודים גרוזמן, כנר וגם מנהל אומנותי של פסטיבל החדש של מוזיקה קאמרית, Music Makers Israel. ב-30 ו-31 לדצמבר בקיבוץ אילון, ב-2 לינואר באולם אלמה וזיכרון יעקב, ב-3 לינואר פה במוזיאון תל אביב, קונצרטים עם ויולנית טביה צימרמן, פסנתרנית אנג'לה יופה, של לנד יוחנס מוזר, פסנתרן אלסיו בקס, בסיסט ניק דחרוט, ואני, שוברט, דג השמח ועוד המון המון מוזיקה. ברוכים הבאים.